שלום לכולם, אז היום יהיה סרטון קצת שונה מהרגיל, ובסרטון הזה אתם הולכים לראות את ההבדלים בין משחקים שונים שרצים על הגדרות נמוכות לכאלה שרצים על הגדרות גבוהות. בצד אחד של המסך תוכלו לראות משחק מסוים רץ על הגדרות נמוכות, ובצד השני תוכלו לראות את אותו משחק בדיוק כשהוא רץ על הגדרות גבוהות. אני רוצה שתשימו לב לכל הפרטים המופיעים במשחק, לדמויות, לסביבה, למכוניות, לפיצוצים ולכל השאר, ותראו איזה הבדל גדול יש בין שני המשחקים. Perfect. אז זהו חברים, עד כאן הפעם, אני מקווה מאוד שנהניתם. אל תשכחו לרשום לי בתגובות אם אהבתם את הסרטון, וכמובן תירשמו לערוץ. אז תודה רבה לכולם, אוהב אתכם, ונתראה בסרטון הבא.